עצר. לא. יש. אז מה קורה חברים? כאן עוז גושן בערוץ שלי גושן גיים. והפעם מה שאנחנו הולכים לעשות זה כמו באינדיאנה ג'ונס, לעשות הרבה משימות. טוב, בשביל זה אני צריך שתכירו את המתמודדים שלי. אחד מהחברים הכי טובים שלי, מנו. טוב, אז זה חבר שלי היקר מנו, שאני הולך לצלם איתו דרך את הסרטון. עם הצלם, תעשה שלום. שלום. טוב, מה שאני הולך לעשות היום. אז קיצר, כן חברים, כמו שהתחלתי לומר. לא, רגע, תעצור. אז חברים, מה שהתחלתי לומר זה. רגע, שנייה, סתם, מנו בקיף. אמן. אוקיי, אז מה שהתחלתי לומר. נגיד אני מציע למנו אתגר של 5 קיבות צמיחה, אוקיי? תקשיבו טוב, אתגר של 5 קיבות צמיחה, ואני, זה שמפסיד בו, אז מנו נותן לי אתגר. נגיד להכין חביתה בתוך חצי דקה. החוקים זה ככה. אם מישהו מפסיד, אז הוא נותן לשני אתגר. וגם, אם הוא מפסיד באתגר השני, אז נותנים לו כפה. טוב, הבנתם? האתגר שלנו זה מי שעושה 5 קיבות צמיחה הכי מהר מנצח, ואז השני נותן לו אתגר. טוב, 3, 4, עשית 4 פורקם. רמאות. ניצחתי ראשון. ניצחתי. אוקיי. העונש שלך זה אתה שוכב בינתיים על הרצפה לחצי דקה בזמן שסימבה נושך לך. יאללה, קדימה. סימבה. נושכב. לא אמרת איפה ברצפה. לא. אל תעשי ציניות. לא פה. שכב ממש. סימבה. חטיף. אוקיי, בוא, אני אקח את החמוד. טוב, מה שעכשיו הוא הולך לעשות, בגלל שהוא לא מוכן שסימבה ימשך לו ל10 שניות, אתה יודע מה אני עושה איתך סתם? רק ל10 שניות, אני מביא לך, מה אני מביא לך? סיבת צמיחה. כן. סבבה. לא, בשנייה שסימבה עליך. בוא סימבה. על התחת אבל. על התחת, סבבה. הנה. לא, מה נותר נשאר פה? דן אתה ביתי? בוא. אתה רוצה לדעת מה באמת יגרום לו? מה? אתה רוצה לדעת באמת מה יגרום לו? לסימבה זה? לא חטיף. חטיף. שעת חטיף. תסתכלו, זה היה חטיף, מנסה. ספונסר, אני רוצה ספונסר, הצילו. הנה, שמעתם את הנביחות? מתחיל עכשיו. בוא. סמוך לך את זה. סגור את זה. ברח. מנו? נעלם. תקשיב, אני אעשה את זה גם עליי, אני נודה לך. אולי, השכון שלו לא חזק. שכב כבר כמו גזר. שכב על הריץ. זה שכב על הבטן שלך. קדימה. אתה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זהו. לא אמרת? תשחרר אותי. טוב. יאללה, אתגר הבא. מה נותן? לא, שנינו עושים ביחד את אותו אתגר. אתה מבין? ואז? הבנת? צא.
נו. אני אומר... נו באמת. הראשון... רגע, שנייה תשים כזה ככה עורך בקק 20 שעות לאחר מכן. אוקיי. הראשון שחימבה בא אליו ששנינו עומדים באותו מקום בלי חטיף. מה זאת אומרת? הוא בוחר מישהו. ואז מה? נגיד הוא בוחר אותי? מישהו, אבל בלי להגיד לו, בלי לדבר. לא הבנתי, נגיד הוא בא אליי ראשון, אז אני מנצח? סבבה. אבל שנינו אותו מקום, שנינו יושבים ואסור להגיד לו כלום. סבבה, בוא נשב. אסור להגיד לו כלום. רגע, שילך אחורה. רגע, הנה. שיתחיל עם דן. דן תקרא לו. לא. שים באחד. תאמר לו חטיף. חטיף. שים חטיף. מעכשיו. הלך למנו. הוא הלך למנו הראשון. טוב. נעשה את האתגר הזה וזהו. קדימה, כן, אני מוכן. המשימה... שנייה, אני עומד כזה ככה. מה יש לו? שסימבה יושב עליך, אבל לא סתם כמו שהוא עשה לי. כאילו יעמוד. שמישהו שם לו ככה והוא עומד עליך. מה לא, זה יקפוץ. הוא גם יקפוץ. אתה מביא לו חטיף? תחזרי. טוב, תביאו בטח. נו, תביאו. בוא סימבה. צריכים לעשות את זה ולסיים. אני חושב שזה תגיע למעלה. סימבה לך לו. כן, בדיוק ככה. סטופ. אין חטיף, שם, חוצה. לא מוכן. טוב, יאללה. אני אעשה את זה כמו גבר, לא כמו אנו. אבא. אז קיצר, כן חברים, כמו שהתחלתי לומר... לא, רגע, תעצור. טוב, אז זה חבר שלי היקר מנו, שאני הולך לצלם איתו דרך את הסרטון. עם הצלם, תעשה שלום. שלום. טוב, מה שאני הולך לעשות היום... טוב, אז חברים, מה שהתחלתי לומר זה... רגע, שנייה, סתם, מנו, לא כיף. אמן. אוקיי, אז מה שהתחלתי לומר. נגיד אני מציע למנו אתגר של 5 קיבות צמיחה, אוקיי? תקשיבו טוב, אתגר של 5 קיבות צמיחה, ואני, זה שמפסיד בו, אז מנו נותן לי אתגר. נגיד להכין חביתה בתוך חצי דקה. החוקים זה ככה. אם מישהו מפסיד, אז הוא נותן לשני אתגר. וגם, אם הוא מפסיד באתגר השני, אז נותנים לו כפה. טוב, הבנתם? האתגר שלנו זה מי שעושה 5 קיבות צמיחה הכי מהר מנצח, ואז השני נותן לו אתגר. טוב, 3, 4, ו... סיטה 4, טוב. קרמאות. ניצחתי ראשון. ניצחתי. אוקיי. העונש שלך זה, אתה שוכב בינתיים על הרצפה,
לחצי דקה בזמן שסימבה נושך. יאללה, קדימה. סימבה! נשכב. לא אמרת איפה ברצפה. לא. אל תעשי ציניות. לא פה. נשכב ממש. סימבה! חטיף. אוקיי, בוא, אני אקח את החמוד. טוב, מה שעכשיו הוא הולך לעשות, בגלל שהוא לא מוכן שסימבה ימשך לו ל10 שניות, אתה יודע מה אני עושה איתך סתם? רק ל10 שניות, אני מביא לך, מה אני מביא לך? סיבת צמיחה. כן. סבבה. לא, בשנייה שסימבה עליך. בוא סימבה. על התחת הבא. על התחת, סבבה. הנה. לא. מה נותר נשאר פה? דן ביתי. בוא. אתה רוצה לדעת מה באמת יגרום לו? מה? אתה רוצה לדעת באמת מה יגרום לו? לסימבה זה? לא חטיף. חטיף. שעת חטיף. תסתכלו, זה היה חטיף.